مفخيد هيوم عيالي هيوم بنشك بأدمات حشية. هيتي شام ببا متنحل هيتي متسلم و يكفينا قدح شيلي لكيفون قدح شيلو سليخة لكيفون خزة شيلي. הייתי מתעד, הייתי שם הצלם, אמרתי לו אני מתעד, מצלם מה קורה. מותר לי לצלם, הנה. מותר לי לצלם, מה, אני לא מתקרב, אני צלם. אני צלם. אני אומר לך, אני צלם. לא, מותר לי, מותר לי. ואחרי זה כאילו אני... עליתי ברכב, ודן יגיע לחלון, ממש לחלון של הרכב, ואמר לי, נאסר, אל תדאג, יגיע לך היום. גם זה איום. היום שלך יגיע. היום שלך יגיע, וזה אחרי איום נשק, אחרי 10 דקות, איום של המילים. זה ממש מפחיד. לא תדאג, נאסר, יומך יגיע. לפני 3 חודשים, נראה לי, בערך, זה לא בדיוק. בסדר. המשפחה השכנים קראו לי, אמרו לי, יש חייל תוקף ילדה בת 10 או 11 שנה, ושם לה זיקים ביד מאחורה לילדה ועצר איתה. הלכתי לתעד ולצלם. הילדה הייתה במרעה, ליד העץ הזית, במקום אפילו יש לנו מבע מהרבנים, דרך גמר קיבלנו, במקום מותר לנו. ואתה יודע, הרועים לוקחים אבנים וזורקים ליד הכבשים בשביל להפחיד אותם, בשביל... יהיו ירכז איתו ויהיו ביחד, לא יתפזרו. והיה לה אבן ביד, נראה לי חייל, הוא טוען, היא זרקה אבנים עליו. אבל הילדה היא אמרה לא זרקה, ועצר איתה. הלכתי לצלם, עליתי במקום, אמר לי אסור לך. אמרתי לו, אני ליד העץ זית והיה מצולם. ממש יגיע ותפס לי היד והקם אותה, ותקף איתי. זרקתי חזק על בנים וחזה, הייתי חזה יגיע על אבן וישף על גף שלי ויתחיל ללחוס על גף ועל חזה. אחרי זה אפילו לקחתי ליד הג'יפ ותקפתי בעמיים בבטן ובקשתי מהם עם בלנס. יגיע המפגד לשם, ביקשתי לדבר עם המפגד, אמרתי לו אני רוצה להסביר לך מה קרה, איך תקפו אותי החיילים? אמר לי, לא, אתה משקר, אתה היית מקודם. אבל אני באמת אומר, הוא משקר, הוא לא היה. ממש אחרי התקיפה הוא בא. זה קורה הרבה, כאילו. אני מבקש מכל הציבור בישראל לא להסתכל על צד הרע. יש הצד הנכון, יש הצד רוצה שלום. יש אחרים סופלים, אפילו מהפלסטינים גם סופלים מהמתנחלים ומישראלים. אני מזמין אותם לפה, לדרום הר חברון, כל בן אדם יש לו לב טוב והוא מאמין בשלום ומאמין בצדק ואולעים, יגיע לפה ויסתכל על הבדל, איך המחזים לא חוקים. בשנת 90 יקים אותם, אפילו ב-99 ו-2000, ויש הפלסטינים גרים מ-48 ושנת 50 ו-67 גרים, איך עדיין לא הפכו להיות חוקים ואין להם חשמל ואין להם מים והילדים שלהם סובלים וקשה מאוד לילדים להגיע לבית ספר. בצד השני המתנחלים משתלטים להם על אדמה, על בורות מים, על כל, ויש רשת חשמל, צינור מים למתנחלים בכל, ואפילו לא נותנים להם חלק גדול להשתמש באדמה שלהם בשביל לגדל חיטה לילדים, בשביל לחיות מהאדמה הזאת. אני מבקש שיגיעו לפה ויסתכלו על הכל. תודה.